המשחק הזה לדרך. כדור אצל יניב קטן, באחור לצוצליץ', אביך ידין, האיש שירזיק הערב את הקישור האחורי של מכבי חיפה, זה אופי לבסקי, בהרכב הערב במקומו של קיינן, שהוא הורחק במשחק מול באר שבע. גידי קניוק עם החטיפה הזו, מנסה להכניס את הכדור הזה לדהן, אבל להתערבות של פילבסקי. אייל משומר בעמדת המגן הימני של מכבי חיפה, מתערב שם זיטו. כדור נשאר אצל זיטו. אז אנחנו כבר רואים שבמערך של חיפה אכן עזרה במקום הרגיל שלו, כלומר האגף השמאלי. מי שמשחק במרכז הוא ראיוס. האם ראיוס בעמדת החלוץ? זה מעניין. לא תקוצה שמשחקת עם חלוץ וירטואלי. חלוץ המדומה, אולי בנאדו מנסה להעתיק ממועדונים גדולים, אשר לפחות בשלב הזה אנחנו רואים את תורג'מן באגף הימני. תורג'מן בימין, כן. איך זה יעבוד? אבל זה משתנה, הנה אתה רואה עכשיו ראיוס זז לקישור, מחליף מקומות עם קטן, אבל תורג'מן נשאר בצד. נכון, בכנף באגף הימני. הנה הכדור מגיע אליו, הכדור הזה שיוצא מידין, קטן משום מה כבר פותח על הקו הימני. הסגירה שם של המגן השמאלי הצעיר שמוליק מלול בין ה-20. פילבסקי, צוצליץ', משומר במדי מכבי חיפה, יכולת בינונית שלו מתחילת העונה, אבל דווקא במדי הנבחרת במשחק בפורטוגל, יכולת לא, גם במשחק בארץ מול צפון אירלנד, במשחק הזה הוא בכלל בישל בהגבהה מצוינת לבן בסט את שער היתרון, אבל אולי הוא יקבל את הביטחון לא מהקהל של מכבי חיפה אלא דרך היכולת שלו בנבחרת. בינתיים הפועל הכל בחוץ, ראשון לציון עולה ליתרון 1-0 מול רעננה. סיידר הוא המפקיע, רעננה עדיין בלא הפסד העונה. זיטו עוצר שם את ראיוס, גידי קניוק, זיטו. כדור אצל מלול, על הקו שלו אוגודה. כדור הולך לאוגודה, בורח ממשומר, רועי דיין כבר ברחבה. עבודה טובה של אוגודה, פילבסקי עם ההרחקה הזו, זה מגיע למלול, יורד שם תורג'מן לעצור אותו, והכדור יהיה של חיפה. כן, המאבק הזה של תורג'מן מול מלול זה מאבק מעניין, מכיוון שהשניים האלה גדלו בטוקו. שמוליק מלול מגן שמאלי מוכשר, שמשחק באגף הזה בעמדת המגן השמאלי, ותורג'מן שמשום מה משחק באגף הימני ולא בחוד ההתקפה. זהו גולסה, מקבל את זה בחזרה מעזרה. תרבות מוצלחת שם של קאבה. גידי קניוק, כדור אצל זיטו, משאיר את זה לניצן דמרי, מקבל בחזרה ממלול. דמרי עם הרצג במרכז ההגנה של מכבי פתח תקווה. אוגודה, גלוון, נגיעה ראשונה שלו הערב בכדור, ועכשיו רועי דיין. חילוץ טוב של זיטו. אוגודה, קאבה מקבל את הכדור. ההצטרפות הייתה של פסר מן האגף הימני, אבל הכדור לא הגיע אליו. בינתיים העבירה שם על ראיוס של זיטו. אנחנו רואים את זיטו בקישור האחורי ביחד עם קאבה, הם מקבלים עזרה גם מאוגודה וגם מקניוק שנכנסים לאמצע, כל זה כדי להפעיל לחץ על מרכז המגרש, על שחקני הקישור של חיפה. זהו משומר, אבל הכדור הזה לא מגיע לתורג'מן. אנחנו בתוך הדקה החמישית, ראינו קודם את עשרת הדיברות של בנאדו, שהוא תלה בחדר ההלבשה של הקבוצה. אנחנו ניתן היום תעודת הערכה על פי עשרת הדיברות האלה. הרבה מאוד קלישאות שם בדיברות הללו, אבל היו כמה עניינים מקצועיים. הכדור אצל שיימן. קאבה.
הנה, אתה, בוא נתייחס לאחת מהנקודות שמופיעות בעשרת הדיבורות, וזה הלחץ. היה רשום שם, אם ראית, חוק חמש השניות. חיפה עכשיו הצליחה להפעיל לחץ מיד עם איבוד הכדור, ובתוך פחות מחמש שניות זכתה בכדור. אז סמן לך וי בנקודה הזאת של עשרת הדיברות של בן אדום. בינתיים. כן. איך זה יעבוד בהמשך. התקפה טובה לא יצאה מזה, אבל... כדור אצל קאטה. בינתיים יש שם שריקה על העבירה. של ידין על גילי קניוק, לכן באה השריקה הזו של אדלר. קאבה משרת הכדור עד הראש של פילבסקי, בדרו גלוון, ריוס מתחת לאף של זיטו, קטן מוציא את המתפרצת הזו, מכניס את הכדור הזה לעזרה, פסר על עזרה, ופסר מצליח לעצור אותו. אין שם קרן, יש כדור חוץ. כן, זה לא רק פסר, אנחנו רואים שמשה סיני מביא עזרה לפסר בדמותו של מרואן קאבה. מרואן קאבה קשר אחורי, אפשר לראות בפעולה הזאת שהוא מגיע לעזרה כדי ליצור את היתרון שם מול חן עזרה. יש עבירה של ידין על גלוון. ידין עושה את הלחץ על גלוון סמוך מאוד לרחבה של פתח תקווה. נכון, אבל הוא עושה את זה פעם שנייה תוך הפעלת, תוך ביצוע העבירה, וזיו אדלר עכשיו מסתכל עליו במבט זועם. אתה רואה, משתמש ביד, שריקה נכונה. בינתיים בסכנין, ימין, מי הפסד עד עכשיו העונה? אשדוד עולה שם ליתרון 1-0 משער של סולארי. אז שלוש מארבע הקבוצות ש... התחילו את המחזור הזה בלא הפסד, כרגע בפיגור. באר שבע בבית מול קריית שמונה, רעננה בראשון לציון בפיגור מול עכו, וסכנין בפיגור מול אשדוד. כנראה שפגרת הנבחרת הוציאה כמה קבוצות מהפוקוס. אנחנו מדברים עדיין על המחצית הראשונה, המשחקים האלה החלו בשבע. אבי לוזון אוהד הכי שרוף של מכבי פתח תקווה. והנה חן עזרה משתחרר יפה וצריך לבעוט, והכדור בידיים של אברבנאל. אתה רואה שכבר כל הקבוצות כבר מכירות את מכבי חיפה, וגם את הכניסות של חן עזרה למרכז. שני שחקני מכבי פתח תקווה זינקו עליו על מנת לחסום את הבעיטה הזאת. אברבנאל הסתדר עם הכדור. בעצם זה היה האיום הראשון של מכבי חיפה על השער של מכבי פתח תקווה, הבעיטה הזו שיצא מחן עזרה. נכון, אבל מסתמן לנו משחק מאוד ברור. חיפה יוזמת, מנסה ליצור התקפות, מכבי פתח תקווה מתגוננת ומחפשת מתפרצות. בינתיים דיין נדחף על ידי פילבסקי. הנה חילופי המקום בחיפה, עכשיו טורג'מן הוא השחקן הקדמי. ריוס הולך לאגף הימני. יש כאן ביציע מולנו נוכחות יפה של אוהדי מכבי חיפה. עדיין מאמינים בקבוצה שלהם למרות הפתיחה הלא טובה של העונה הזו. כדור אצל משומר, פילבסקי פנוי לגמרי להתקדם, שם את הכדור אצל גולסה. צוצליץ', כדור אצל ריוס. שיימן פותח באגף השמאלי, רגע פנוי. כדור אצל ידין. מה שעושה חיפה בהנעת כדור, תראה את שני הבלמים פותחים. אביחי ידין נכנס מאחורה
למרכז, מה שמאפשר את היציאה של שני המגינים בשני הצדדים, גם שיימן וגם משומר קדימה, והם ממש נמצאים בעומק המגרש של פתח תקווה. עכשיו האיש הפנוי הוא משומר בצד ימין, והכדור בצד שמאל אצל שיימן, נתקל בקניוק. עזרא מקבל את זה, קאבה עכשיו, שוב הירוקים. משומר, אבודה מוציא את הכדור. מה שקורה עם שחקני הכנף של מכבי פתח תקווה, הם צריכים לשמור על המגינים, ולכן אנחנו רואים גם את אוגודה וגם את קניוק רצים אחרי המגינים שלהם ומתקשים לצאת קדימה. גולסה, כדור אצל ראיוס, קטן בתוך הרחבה, גם טורג'מן. הניסיון הזה של גולסה לא מוצלח. אז אנחנו רואים את ראיוס שפתח את העונה כאחד מקשרי האמצע, תופקד בהתחלה כחלוץ, עכשיו הוא באגף הימני, קיבל את הכדור, אבל מכיוון שהוא שמאלי ברגל חתך לכיוון המרכז, הביתה שלו נבלמה ושל טורג'מן הייתה לא מדויקת. כדור עכשיו אצל גלוון, אידי קניוק, הלחץ של ידין, כדור של פתח תקווה. לשחר כאן ביציע, מקווה לראות ניצחון שני העונה. בינתיים בראשון לציון, הפועל הכל עולה ל-2-0 מול רעננה, גיא דיין עם השער השני. בטח ביתה מחוץ לרחבה. כדור עכשיו אצל קטן, עזרא בתוך הרחבה, גם טורג'מן. עזרא מגיע לכדור הזה מול פסר, אבל הכדור חזק מדי עבור שיימן. כהן, היום סכנה של מכבי פתח תקווה, פצוע, לכן יושב ביציע. הוא לא עשה אימוני הכנה, ואנחנו רואים לא מעט שחקנים שלא פתחו עם הקבוצות שלהם, וכששחקן לא עושה תקופת הכנה, הוא חשוף לפציעה יותר מאשר שחקן. איזה סיבוב של טורג'מן, אבל הייתה שם התעשתות יפה של הרצג. רועי דיין, זיטו, עבר מלול, יורצל גלבן, הרצג, פסר, אנחנו בדקה 14, אף איום של מכבי פתח תקווה על שרנוף. לא רוצה לידי. ראיוס על הקו הימני, שומר. תראה למה, מכבי פתח תקווה בחלק המגרש שלה, כולם שומרים. תרומות יפה של הרצג, הרחקה של דמרי. רואים גם שחיפה עושה את הלחץ טוב בחלק המגרש של פתח תקווה, והנה היא זוכה שוב בעוד כדור. גולסה, פותח שמאלה לעבר עזרא. עזרא מקדים את פסר. הרצג מנקה את הרחבה. עבירה של גלוון על פילבסקי. ראיוס חופשי בצד ימין,
כן, עזרא לא פתח טוב את המשחק. מאבד כדורים, לא מספיק חד. קודם לכן פסר באחד על אחד הצליח להוציא ממנו את הכדור. רבע שעה ראשונה, כן, עזרא לא במיטבו. רבע שעה בלא שערים כאן במושבה. פלוס אפס, מכבי פתח תקווה עם מכבי חיפה. רועי דיין ינסה להגיע לכדור הזה, הוא מגיע. והנה גלבן לא יכול לבעוט, טיפיתה לראות בעיטה, אבל בסופו של דבר הוא חיפש את המסירה. מסדר החסרים של חיפה, קיינן המורחק, בוקולי הפצוע. כדור החופשי הזה של מכבי חיפה. תוסיף לפצועים גם את אנדלובו, ואנדלובו זה סיפור עם הכתף, סיפור שחוזר פעם שלישית, בריקת כתף, יכול להיות שיעשה ניתוח. בעיית חלוצים במכבי חיפה. פרצליץ' אצל פילבסקי, אולסה הולך לקו השמאלי, עזרא עכשיו באמצע, מקבל את הכדור. ריוס עכשיו, קטן ברחבה, טורג'מן ברחבה, קרן לחיפה. עוד פצוע, טוואטחה. את הצעירה עם ניצחון יפה על נורווגיה 3-1, טוואטחה ודורמיכה חזרו פצועים. הוא אצל פילבסקי, דמרי איתו, צוצליץ', זה עדיין לא נגמר, עזרא משאיר את זה לריוס, עכשיו ידין, יש לו בעיטה טובה לה. כן, אבל לקח לו זמן להכין את הכדור. יש לו בעיטה מצוינת, אבל אתה יודע, ידין לא שיחק תקופה ארוכה, עדיין לא בחדות ובכושר משחק מלא. לקח לו זמן ולכן הבעיטה המוזרה הזאת. של רועי דיין. כדור אצל משומר, אולו גודה, מלול על ריוס. מוחלטת של מכבי חיפה, ממש מהשריקה, אבל עדיין השליטה הזו לא באה לידי ביטוי ביצירת איומים על השער של אברבנאל. הפסקה בבאר שבע, קריית שמונה שם ביתרון 1-0 על הפועל באר שבע. חילוץ טוב של טורג'מן, משאיר את הכדור הזה לגולסה, עזרא איתו, ריוס בצד השני חופשי, מקבל את הכדור הזה, גם קטה נכנס לתוך הרחבה, והכדור של ריוס רחוק מהשער. תראה תנועות הידיים שהכועסות של קטה, הוא עשה תנועה טובה, אבל ריוס חותך למרכז. הנה, שים לב, קטה עושה תנועה טובה, מצפה לקבל את הכדור, ריוס שוב למרכז, מול חסימה של שני שחקנים, בעיטה לא מדויקת, עוד התקפה שנתקעת עם חוסר דיוק בפעולה האחרונה של שחקני החלק הקדמי בחיפה. 20 דקות במושבה, 0-0. דיין פוגע בידין.
של אביחי עדין. פעם ראשונה ששרנו נוגע בכדור היה? כן. וזה לגנותה של הקבוצה המקומית, שלא מנסה ליזום, ליצור התקפות, אלא רק לבלום את משחקה של חיפה. בסר עם הכדור הזה לעבר דיין. תורג'מן עם הרצג. הרצג זוכר. עטיף פנוי, יש למלול באגף השמאלי. משאיר את הכדור לגלוון. סיטו. גולסה מאבד את הכדור. שמוליק מלול פותח על הקו השמאלי. קטן בלחץ, לא פשוטה מסירה קדימה לזיטו. שיימן גולסה מקבל את הכדור הזה, ראיוס פנוי לגמרי בצד ימין. קטן, לא מדייק, כדור נעצר אצל מלול. צמצליץ', עוצר הדיין. קאבה מעל עזרה. פסר לקניוק. צירוף יפה בין קניוק לפסר. גלוון באמצע, גם דיין. הנה בא הכדור של פסר, אבל סגירה טובה של ידין. הניסיון הראשון של מגע פתח תקווה לצאת קדימה. ובינתיים העורף של פתח תקווה פרוץ. מה יעשה עזרה? עזרה מול דמרי. שם את זה בפנים. 1-0 מכבי חיפה. זה קורה בדקה 23. הפקרות בהגנה של מכבי פתח תקווה. חן עזרה מנצל את זה. עושה כל מה שצריך ועושה את זה בצורה מושלמת. הוא מכניע את אברבנל, השלישי שלו העונה בליגה. שימו לב לפריצה הזו ולסיום המדויק והמושלם. כן, אז בפעם הראשונה שמכבי פתח תקווה, והנה תראה מה קורה, יצאו קדימה השחקנים, גם נאור פסר יצא קדימה וגם שחקני הקישור. זה משאיר שטח, חן עזרה כשהכדור אצלו ברגל מוביל את הכדור במהירות. זה כאן את הפעולה המצוינת הזאת. דמרי לא מסתדר איתו, ברבנל לא סוגר טוב את הפינה. חן עזרה בפעולה הראשונה המדויקת שלו עושה את היתרון לחיפה, יתרון שמגיע לה בשליטה הברורה שלה מתחילת המשחק. חן עזרה עם שער היתרון למכבי חיפה בדקה 23, והכדור הזה בידיים של שרנוב. עכשיו אולי נראה את הקבוצה של סיני יוזמת יותר, לפחות מנסה ליזום. אל תבנה על זה, אל תבנה על זה. הם לא יצאו קדימה, הם לא יתחילו להפעיל לחץ בחלק המגרש של חיפה. בייחוד לא אחרי שיצאו קצת שחקנים קדימה כדי לבנות התקפה, ומיד הם שילמו על זה בשער בצד השני. אגב, זה, כשאנחנו הסתכלנו על עשרת הדיברות של בנאדו, אז היה כתוב שם מעבר מהיר מהגנה להתקפה. השער הזה היה דוגמה למעבר מהיר. מהשנייה שבה הם חילצו את הכדור, עד הרגע שהכדור פגש את הקורה ואת הרשת של אברבנל, עברו כ-10-12 שניות. אז זה כבר הביא שני שאתה מסמן לבנאדו. כן, עד עכשיו בעשרת הדיברות, השחקנים של בנאדו מקיימים חלק לא קטן ממה שביקשו מהם. קאבה. אחרי בצורת שנמשכה שלושה משחקים, משחקי הטייקו אפס עם סכנין ובאר שבע, הפסד למכבי תל אביב, מכבי חיפה מצליחה להבקיע. כניסה טובה של משומר, אבל תורג'מן מאבד את הכדור. אבל ראית עוד מעבר מהיר, ראית מעבר מהיר של שחקני חיפה והצטרפות. יש הרבה שחקנים של חיפה שהצטרפו להתקפה הזאת, עכשיו הם חסרים מאחור. ומה יעשה רועי דיין?
מוסר את הכדור הזה לאוגודה, בועט לא טוב, פילבסקי מרחיק, זה מגיע לפסר, אוגודה מול שיימן, ניגרי מתחכם, מאבד את הכדור, של חיפה מעודד, נוכחות יפה, יש הרבה אוהדים למכבי חיפה באזור המרכז, רבים הם מנצלים את האצטדיון הנפלא כאן במושבה לעודד את הקבוצה שלהם, והאמת יש להם ממה ליהנות עד עכשיו. שיימן משאיר את הכדור לגולסה, עזרא מחזיר את זה לגולסה, כדור הולך לקטן, עלול היה עם ההרחקה, אבל שוב חיפה, שיימן תורג'מן הנה עוד סעיף בעשרת הדיברות, זה הנעת הכדור, הוא מדבר שם על הנעת כדור שקטה וסבלנית, אתה יכול לראות את זה בהתקפה הזאת לצד מעבר מהיר מהגנה להתקפה, הנה הנעת כדור שקטה, סבלנית, הם מחכים לפרצה, הנעת הכדור מלווה גם במעבר צד מהאגף הימני לשמאלי, והנה עזרא עם עוד ניסיון, הפעם הוא פוגע בהרצג, ריוס, שיימן, קטן חופשי לגמרי, שיימן פשוט לא ראה אותו, כדור הזה של הירוקים, ריוס, קטן, כדור טוב למשומר, תורג'מן ברחבה, עזרא, גם גולסה, הנה בא הכדור של משומר, הנגיחה של הרצג, שיימן, ריוס, והברבנל מוציא לקר. ההגבעות של משומר השתפרו, הנה עוד התקפה, אנחנו רואים את הביתה של ריוס, לא בטוח שהכדור הזה היה בכלל במסגרת, אבל ברבנל מוודא ועודף, לפני כן הייתה הגבעה של משומר לרחבה, מול צפון אירלנד הוא הגביע קצת יותר טוב. וצוצליץ' גם תורג'מן ופילבסקי בתוך הרחבה של פתח תקווה, ריוס מסורב את כדור הקרן, הנה השני, אלון תורג'מן עושה כאן 2-0 לזכות מכבי חיפה, זה קורה בדקה 29, 6 דקות אחרי הראשון של חן עזרא, בנאדו רואה עכשיו את הקבוצה שלו מבקיעה את השני מול מכבי פתח תקווה, הנה כדור הקרן, ההתרוממות היפה של תורג'מן והכדור ברשת. כן, אז ההקבעה של ריוס פשוט נהדרת, נדמה לי ששחקן של פתח תקווה נוגע בכדור אחרי שהוא יוצא מראשו של תורג'מן, כן, יש שם נגיעה של שחקן של פתח תקווה, הכדור ניתז מהראש, לברבנל אין שום סיכוי, ההגבעה של ריוס נהדרת, שני שחקנים של פתח תקווה יצאו כדי למנוע קרן קצרה, הם היו חסרים במרכז הרחבה, שמירה לקויה של אנשי פתח תקווה. כדור שם פגע בראשו של שמוליק מלול, כן, כן. ונכנס פנימה, אבל אנחנו מעניקים את השער הזה לאלון תורג'מן, 2-0 כן. לזכות מכבי חיפה, אשר תורג'מן מבקיע את השני שלו בליגה, סך הכל השישי העונה. עכשיו אנחנו בדקה ה-30, מכבי חיפה ביתרון שני שערים, על פי מה שראינו בחצי שעה הראשונה כאן הערב, מכבי חיפה בהחלט ראויה ליתרון הזה. כן, בהחלט ראויה, נראית הרבה יותר טוב ממכבי פתח תקווה, בנייה את הכדור טוב, הנה שוב התקופה מהאגף. והנה שוב זהו משומר, גולסה, עוד קרב.
שוב הכניסה הזו. מאיר, זה גול עצמי, תורג'מן בכלל לא נוגע בכדור. יכול להיות שזה גול עצמי של שמוליק מלול שם עם הכתף. כן, תורג'מן לא נוגע בכדור, אמנם הוא תוקף את הכדור, אבל לא, הכדור פוגע במלול בהופעה השנייה שלו בקבוצה החדשה שלו. הנה משומר עם עוד הגבה, פעם הרחקה מוצלחת יותר של מלול. יש שם תפיסה בחולצה של שיימן על גלוון מתחת לאף של אדלר. אדלר לא ראה את זה, ועכשיו זהו תורג'מן, ותורג'מן עושה את העבר. הנה, את זה תפיסת החולצה לא ראה אדלר. כן, ממש ליד אדלר, ולא רק עבירה, זה על גבול הצהוב. מה עובר לו בראש לאבי לוזון, שרק לא נקבל פה הערב חמישייה? כן, עובר לו בראש שהקבוצה שלו נראית רע מאוד. שיימן, פעם זה היה טיפול מוצלח של קאבה. שיימן יכניס את הכדור הזה. עכשיו הכדור אצל קטן, משומר שם חוגג באגף הימני, בורח מאוגודה. פעם מלול מצליח לעצור אותו, דיין לגלוון. עבירה, כדור של מכבי פתח תקווה. בסר קטן עם גלישה מוצלחת. זה גלישה שנייה כבר של קטן, תראה אותו עם הרבה התלהבות. שחקני חיפה הגיעו מחויבים, לוחמים על כל כדור. גם בהיבט הזה הם עולים על העמלה בסיני. מה קורה אצל סיני, רענן? אז משה סיני וגם העוזר שלו איתב לוזון ככה מנסים לתקס עצה מה לעשות. הם הבינו עוד בזמן כדור הקרן שהם צריכים לעשות איזשהו חילוף כדי לעורר את הקבוצה שלהם. הקימו את דיה סבא, בינתיים נכנס השער השני, אז גם דני פרבדה וגם בויון ג'וקיץ' קמו לחימום. כן, ואתה יודע מה עובר בראשו של משה סיני. מצד אחד הוא חושב על אופציה לחילופים התקפיים כדי לנסות לחזור למשחק, מצד שני הנה גלוון, ושרן עובדת סוף סוף מכבי פתח תקווה בועדת לעבר השער של מכבי חיפה, בעיטה יפה של גלוון, תגובה מוצלחת של שרן עוב. כן, כי סוף סוף יש מסה של שחקנים באזור הרחבה של חיפה. שרן עוב מגיב טוב, ניסיון של גלוון טוב, אבל הכדור במרכז השער. גלוון עם כדור הקרן הזה, כדור קרן ראשון של מכבי פתח תקווה, ששולחת חמישה שחקנים לתוך הרחבה, והכדור הזה בחוץ, דמרי שם חופשי. אבל שים לב, יציאה רעה מאוד של שרנוב. אין כאן שער, אבל תראה את שרנוב, הוא מפספס את הכדור הזה. דמרי חייב כדור כזה להוריד למטה. שרנוב לא מבחין בסיבוב של הכדור ובעוצמה שלו. שתיים אפס מכבי חיפה, 34 דקות מן הפתיחה. כדור אצל משומר, ידין, קטן על הקו של ראיוס, מקבל את הכדור הזה פנוי לגמרי, תורג'מן ברחבה, גם עזרה, הרחקה של הרצה. אחת התכונות הטובות של יניב קטן זה התנועה לשטחים מתים והאפשרויות שלו לקבל את הכדור, ראינו את זה בהתקפה האחרונה עכשיו. מילבסקי עכשיו צוצליץ'
שומר לא טוב, לחץ על גלבן, כדור אצל פסר. מניקניוק לאחור להרצג. מלופי המקום בחיפה נמשכים, עכשיו ריוס באגף השמאלי, חן עזרה בימני. תורג'מן לעבר גולסה, ידין שם בחיפוי, בא לסייע לגולסה. אתה רואה את הנחישות, גולסה עם התיקול הזה, שחקני חיפה לא רק טובים יותר ויוזמים יותר, אלא גם נחושים וראשונים בכל מאבק של 50-50. פילבסקי עכשיו שיימן של קניוק, צהוב ראשון. זה צהוב ראשון במשחק הערב לקשר של מכבי פתח תקווה, שעושה את הטעות, טעות של הרבה שחקני הגנה שבאים מהר לשחקן, אל תבוא אליו מהר, הטעיה קטנה ואז אתה נאלץ לעשות את העבירה הזאת. במצב כזה צריך להוריד את המהירות של השחקן שמוביל את הכדור. קאבה יוצא, סבא נכנס במקומו לסיני. אין סבלנות לחכות לסיום המחצית הראשונה, הוא רוצה שינוי בדקות האחרונות של המחצית הזו. נכון, אבל אתה לא תראה כאן שינוי משמעותי במערך, מכיוון שדיה סבא, שהוא קשר התקפי, ישחק באגף הימני, וגידי קניוק, שעכשיו קיבל את הכרטיס הצהוב, מוסט לעמדת הקישור האחורי. הוא ישחק שם לצידו של זיטו, ככה שהמערך של מכבי פתח תקווה יישאר אותו דבר. אבל עדיין סבא הוא שחקן יותר התקפי ממרואן קאבה. קאבה לא פתח טוב את המשחק, איבד מספר כדורים, סיני לא היה מרוצה מכך והחליף אותו. רענן. אז סיבה נוספת שמרואן קאבה הוחלף היא שהוא עלה לשחק פצוע באזור המפסעה שלו. חשבו במכבי פתח תקווה שהוא יוכל לשחק, הוא גם עבר איזשהו מבחן כשירות. בסופו של דבר, גם כמו שניר לוין אמר, סיני לא אהב את איבודי הכדור ואת חוסר האגרסיביות שלו במרכז המגרש, ולכן הוא הוחלף. כדור אצל צוצליץ', קניוק עכשיו חובר לזיטו בקישור האחורי, סבא בצד ימין, כדור של גולסה, קטן שום הערים עזרה באגף הימני, משום הער גידי קניוק עם כדור ארוך, מילבסקי מעל דיין, שוב הירוקים עם ידין. תורג'מן, חן עזרה נס יפה לתוך הרחבה, עדיין עזרה חלש מדי, עד הביתה האחרונה, יופי של ביצוע. בהחלט, קיבל ביטחון, הוא פתח לא טוב את המשחק, אבל קיבל ביטחון אחרי השאר שהוא כבש. הנה כבר האחד על אחד שלו, הפעם הרבה יותר טוב. כאן גם הייתה איזה נגיעה ברגל, אם היה נופל אולי היה מקבל שריקה. סיום לא מספיק טוב, אבל לדעתי זו המחצית הכי טובה של מכבי חיפה מפתיחת העונה. משחק שוטף, הנעת כדור, יוזמת, יוצרת מצבים, כבשה כן, כבר אבל פעמיים. אבל אתה יודע מה, צריך לקחת בחשבון גם את היריבה. נכון, מכבי פתח תקווה חלשה, אבל מכבי חיפה כבר שיחקה במשחקים שהיא הייתה עדיפה, ולא הצליחה לייצר את המצבים ואת השני שערים במהלך המחצית. כדור אצל גולסה. סבא מוציא מגולסה. הוא הולך לדיין, אבל צוצליץ' ראה את המסירה הזו, שוב שליטה של חיפה. בינתיים בסכנין, קליבאתי מהשער השני מול אשדוד, אחת אחת שם. כדור אצל שיימן.
סבלנות מופיעה שם בעשרת הדיברות? מופיע, מופיע בהנעת הכדור, כן. רשום שם הנעת כדור שקטה וסבלנית. אז אמרנו שבהיבט הזה ציון גבוה לחניכים של בנאדו במחצית הראשונה. הנה הסוויץ' המהיר שהם עושים. תראה את ההתנפלות של חן עזרא וטורג'מן שם על הכדור. אמנם לא זכו בכדור, כן, זה לא עבד, אבל הם ניסו. והוא מלול, אוגודה איתו על הקו. וקטן עם חילוץ יפה. הנה המעבר המהיר, שוב. ומי בא עם עזרא להתקפה הזו? הוא לא הגיע לטורג'מן, גם לא לריוס. סבא. אידי קניוק. סבא. פדרו גלוון. שוב הכדור הולך לסבא. כפור. אתם בבית מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ערוץ ספורט אחת, לבחור את המצטיין במשחק, ואחד הצופים יזכה בנופש כאן בארץ. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים, מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H-Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. עיתון סוף השבוע, לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. פועל באר שבע בדרך להפסד ראשון העונה, יכול להיות. מחצית שנייה שם בבירת הנגב, מנגה מעלה את קריית שמונה ליתרון 2-0. כאן אצלנו, הדקות האחרונות של המחצית הראשונה, 2-0 למכבי חיפה מול מכבי פתח תקווה. כדור אצל פילבסקי. ובינתיים בקריית אליעזר, הפועל חיפה מחזירה לעצמת היתרון מול בני יהודה, 2-1, מרינקוביץ', עם השני, לזכות הפועל חיפה. גם המשחק הזה בתוך המחצית השנייה. אז הולך הוא מסתמן, אם התוצאה תישמר כך בשני המגרשים, שיהיה דרבי מעניין בחיפה בשבוע הבא. מכבי חיפה תארח. ומכבי פתח תקווה בשבוע הבא תפגוש את קריית שמונה, ואם זו תחזור עם ניצחון יום ראשון הבא, שידור ישיר בספורט אחת, החל בשמונה, הדרבי של חיפה. הכדור עכשיו אצל זיטו, פדרו גלוון. הרצג. זיטו. רועי דיין, גלוון. נעד כדור טובה של מכבי פתח תקווה. כדור אצל פסר עם ההגבה, פילבסקי. זה מגיע לגולסה. פסר משאיר את זה להרצג. כדור אצל זיטו. פסר האיש הפנוי מקבל את הכדור הזה, סבא איתו על הקו הימני, עכשיו סבא מול שיימן. שלושה שחקנים של מכבי פתח תקווה בתוך הרחבה, אבל סבא לא משחרר בזמן, ופסר מבצע את העבירה הזו, כדור של מכבי חיפה. אז ראינו עכשיו את הסיבה למה דיה סבא נכנס מקומו של קאבה. הניסיון להכניס עוד שחקן שמאיים על השער, לפני מספר דקות הוא בעט מחוץ למסגרת לשרנוב, אבל שחקן עם רגל שמאל שמחפש את הכדרורים ואת האיומים על השער בחלק הקדמי, זה מה שסינה היה צריך, רק שדיה סבא עדיין לא עושה את זה מספיק מדויק וחד. אדלר מוסיף דקה כאן למחצית הראשונה במושבה, 2-0 למכבי חיפה. אביחי עד
מרטין, כדור מגיע לגולסה, עבירה של הרצג. מי לדעתך בולט בחיפה במחצית הזאת? חן עזרא עם חלק שני טוב, גולסה מעורב. מה שיפה בחיפה זה שהמשחק הוא קבוצתי, הם עושים את הכל ביחד בצורה מאורגנת, לא ראיתי איזה מישהו שבלט מעל כולם. חן עזרא עם שער ומעורבות, בוא נגיד שהוא טיפה יותר מכולם. אני דווקא הולך על האיש הזה עם הכדור, הוא מארגן את המשחק, אין עליו לחץ, הוא חופשי. שריקת הנעילה של המחצית הראשונה, יתרון ברור למכבי חיפה שיורדת להפסקה עם שני שערים לעומת אפס של מכבי פתח תקווה. עזרא היה עם הראשון בדקה ה-23 ובדקה ה-29 מלול מתרומם עם טורג'מן לכדור הקרן של ראיוס, והכדור של מלול, המגן השמאלי, נכנס פנימה. ועכשיו בפתיחת המחצית השנייה, דני פרדה מחליף השני במכבי פתח תקווה, והוא בא במקומו של רועי דיין. לקראת סיום המחצית הראשונה ביצע סיני את החילוף הראשון, כאשר קאבה יצא ודיה סבא נכנס במקומו. מכבי פתח תקווה בחולצות הכחולות תפתח את המחצית השנייה ותתקוף את השער שמשמאל. אז אם בחילוף הראשון דיה סבא קשר קדמי נכנס במקום קאבה קשר אחורי, עכשיו פרדה שהוא קשר, הנה הוא עם הכדור, נכנס במקומו של רועי דיין, וגלוון מוסט קדימה כדי לשחק חלוץ, אבל הנה גם גלוון אוהב לבוא לאחור לקבל את הכדורים לרגל. וזהו גולסה שגובר עכשיו על גלוון. גולסה מול פסר וקניוק. ראיוס משתחרר יפה, נתקל בפסר. קרן לחיפה. בינתיים בסכנין מהפך, מוגרבים שער היתרון שם, סכנין 2, אשדוד 1. כדור אצל שיימן, מכניס את זה לתוך הרחבה הצוצנית שם, מגיע לקניוק, לעבר פרדה. כדור אצל מלול. נשאיר את זה לגלוון, שוב זהו פרדה. יש עבירה של משומר על אגודה, כדור חופשי לזכות מכבי פתח תקווה. הנה ההזדמנות של גלוון. משומר פה במיקום לא טוב, הוא חייב להתמקם בין גלוון לבין השאר, הוא מנסה לבוא לפני גלוון, וגלוון סוחט את העבירה מהאזור המסוכן הזה. לגבי דני פרדה, היה באימות עם מכבי פתח תקווה, לא חתם על חוזה, לא התחיל את האימונים, בסופו של דבר הוא חתם מאוחר, לוקח לו זמן להיכנס לכושר, שחקן מאוד מוכשר, מכבי פתח תקווה צריכה אותו בכושר. בינתיים שער מצמק של רעננה מול הפועל הכוח, מול הכוח ביתרון 3-1 על רעננה. 4 בחומה הירוקה. גלוון מסובב, הכדור פוגע בחומה, קרן. משומר חטף את זה שם בפנים, באוזן. אבל הוא בסדר, הוא כבר על הרגליים. גלוון עם כדור הקרן עכשיו, מצד שמאל. תמרי ואגודה וגם הרצג וגם פרדה בתוך הרחבה של חיפה. והכדור של גלוון, עשה מסובב את זה פנימה. אבל זה בידיים של שרנוף. הידין גולסה פותח ימינה למשומר, כדור אצל ראיוס, נבדל של קאטה,
שוב אנחנו רואים את תורג'מן באגף הימני, ראיוס כחלוץ אחוד. אברבנל עם הכדור הארוך, צוצליץ' מעל אגודה, תורג'מן, כדור של פתח תקווה, אבל לפחות בדקות הראשונות של המחצית השנייה אנחנו רואים שמכבי פתח תקווה מנסה לתקוף, מה שלא ראינו במחצית הראשונה. סיטו גם לוחצת בחלק המגרש של חיפה וזוכה בכדור. כדור החוץ של מכבי פתח תקווה, מלול מכניס את הכדור הזה לברדה, צ'אלג'י עם כדור ארוך. הזכרת את זה, מה שלא ראינו במחצית הראשונה במכבי פתח תקווה, עכשיו רואים לחץ. נכון, הם לוחצים, אבל הלחץ הזה לא מרשים את שחקני חיפה, מניעים את הכדור בסבלנות, אי אפשר ללחוץ כל הזמן ולהתנפל. אנחנו רואים את הניסיון הזה של דיה סבא. כן, אבל פתח תקווה כשתעשה את זה תהיה דלילה מאחור. הנה, הנה, כמעט חטיפה מידין, יש עבירה על האב. כמעט. בוא נגיד ככה, חיפה תדע לנצל את הדלילות הזאת, הנה מעבר מהיר של חיפה, בזכות זה שאין עזרה עכשיו עם הכדור, זה מגיע לתורג'מן, משאיר את זה למשומר, מכניס לתוך הרחבה, דמרי שם, מלול, לאגודה. עכשיו המתפרצת של פתח תקווה, ברדה מקבל את זה, אבל מאבד את הכדור לגולסה. משום מה שריקה נגד גולסה, דמרי, אחיו התאום של עומר דמרי, תראה כמה הם דומים, רק לא בתפקיד. ניצן הוא בלם, עומר חלוץ. מכניס את הכדור הזה, עכשיו גולסה שם, ידין בינתיים עד לצוות המשחק, אבל בסדר, המשחק מיד מתחדש. כן, הקהל
הקהל של חיפה כועס, מכיוון ששחקני חיפה הוציאו את הכדור החוצה, ובפתח תקווה החזירו את הכדור, אבל מיד הפעילו לחץ, מה שהביא למחלקה הזאת לחוץ. עוד שריקה לעבירה, סך הכל עד עכשיו במשחק 18 עבירות. כדור טוב לברדה, יש שם עבירה של משומר מאחור. אין ספק שיש שיפור במשחק של מכבי פתח תקווה במחצית השנייה. כן, יש שיפור, הם לוחצים טוב יותר, הם יוזמים, מנסים לייצר התקפות, אבל עדיין לא העמידו את שרנוב במבחן ממשי. ברדה עם הכדור החופשי הזה, פילבסקי גבוה מכולם, לאגודה, בורח מקטן, עובר גם את משומר, אבל בסוף נעצר אצל ידין קרן. ידין משחק את הקשר האחורי, מה שהאנגלים מכנים הולדינג מידפילד. במצבים האלה הוא מגיע לעזור להגנה, חילוץ טוב שלו. רדע עם כדור הקרן, הרחקה של ידין, כדור אצל קניוק, זה מגיע לפסר, עכשיו זיטו, הרצג, ברדה, הנה ההזדמנות של אגודה, עוברת ידין אבל לא את סוצליץ', תורג'מן. פספוס הזדמנות אדיר, מכיוון שמרכז ההגנה של חיפה בפעם הראשונה במשחק היה ממש חשוף, אבל אוגודה לא ניצל את זה. עומר גולן הפצוע, גם הוא הערב כאן ביציע. דמרי לזיטו, אגודה, זה של קניוק לאחור לאברבנל. שיימן, סבא במרדף, ושיימן ננסה לשחרר את זה למרכז, נגיע בסבא, עוד קרן למכבי חיפה. טוב, אז מאיר, בוא נבחן שוב את עשרת הדיברות של חיפה. כתוב בהגנה חיפוי הדדי 1+3, זה אומר ששחקני הגנה ברגע שבלם אחד יוצא שלושה מחפים אחריו, לא ראינו את זה כאן, תוריד להם נקודה על הביצוע אחורה הזה בהגנה. מזלם אוגודה שקיבל את הכדור לא ניצל את המצב ולא עשה מזה שער. ידין הגיע ראשון אל הכדור, הכדור אצל אגודה, פרדה איתו, סבא פותח בצד ימין, ומה עושה אגודה? מרגיז את החברים שלו שכולם בתנועות ידיים, מה אתה עושה? משומר, כדור אצל קטן, בן עזרא, הזכרנו את הדרבי ביום ראשון
ראשון במחזור הבא בשידור ישיר כאן אצלנו בספורט אחת החל ב-8, אבל עוד לפני זה מכבי חיפה ביום חמישי בסלוניקי מול פאוק במסגרת הליגה האירופית. משומר כדור אצל קטן, עכשיו ידין קבל בחזרה מטורג'מן ואברבנל עונה הקרח. משאיר את זה למלול, אף אחד לכדור הזה של מלול. רבע שעה במחצית השנייה כאן במושבה, מכבי פתח תקווה 0 מכבי חיפה 2. גולסה, עזרא, ובחוץ. חיפה לא התחילה טוב את המחצית השנייה, רבע שעה והם לא, כמעט ולא יצרו התקפות ראויות, הלחץ של מכבי פתח תקווה, אבל תראה, את מה שמכבי פתח תקווה עושה עכשיו הייתה צריכה לעשות גם במחצית הראשונה, הלחץ שהיא עושה לא מספיק טוב, הם לא זוכים מספיק בכדורים, חיפה תמשיך להניע את הכדור, היא תמצא את פתח תקווה מאחור חשופה, להערכתי השער השלישי של חיפה יותר קרוב מאשר השער המצמק של פתח תקווה. אולי בהתקפה הזו, עזרא, טורג'מן, ניסה להחזיר לעזרא. הדברה של צוצלין, שהיה להם פרדה. לא יודע, הוא זכה בכדור. רגולש, זוכה בכדור, אין כאן עבירה, יש תיקול נקי. מלול מאבד את הכדור לראיוס. יש הנחיה לשופטים, wait and see, חכה שנייה אחת לפני שאתה שורק. אם אדלר היה רואה מה קרה עם הכדור, לאן הוא הלך, היה מבין שהתיקול של צ'וצ'ליץ היה נקי. אם הזכרת את השופטים, מאיגוד השופטים ביקשו להעביר שכבר לפני חודש וחצי יצא הנחיה שהשופט הרביעי בכל משחק יבדוק גם הוא בנוסף לכוונים את הרשתות של השערים. הבדיקה של שי שטרית הערב לא נבעה ממה שהיה אמש בגרמניה. אתה יודע מה המסקנה? הגרמנים צריכים ללמוד מהכדורגל הישראלי. לבסקי לעבר גולסה, כדור עכשיו אצל עזרא, זיטו, קניוק לאחור, לאברבנל, מחיידין, משאיר את הכדור לשרנו, ואגודה נפגע. כאן, אז משומר לא מוציא את הכדור. זהו ראיוס, קטן, טורג'מן באמצע, משומר לא מגיע לטורג'מן אבל מגיע לגולסה ואברבנל עודף לקר. אז הנה הדלילות בהגנה של פתח תקווה שחיפה כל כך אוהבת. גולסה כאן יכול היה למסור, שחקני חיפה קצת כועסים עליו, כאן הוא מייצר את הביתה הזאת, עדיפה טובה של אברבנל, אבל כפי שאמרנו, חיפה מצליחה להתגבר על הלחץ של פתח תקווה ולייצר את ההתקפה. כדור קרן של חן עזרא מצד שמאל, אף אחד לא מפריע לאברבנל, ממהר להוציא את הכדור הזה קדימה. קטן עצר את קניוק, אגודה מקבל את זה עם צוצליץ', קטן בא לעזור ואין שם עבירה, אומר אדלר. משומר, ראיוס, עזרא מבקש את הכדור באגף השמאלי אבל הכדור נמצא דווקא באגף הימני עם גולסה. ראיוס עכשיו עזרא בתוך הרחבה, גם טורג'מן
ושומר. סיום בבאר שבע, הפסד ראשון העונה להפועל באר שבע, ניצחון חוץ מרשים לקריית שמונה 2-0, ויש לנו כאן כרטיס אדום לפדרו גלבן. הדקה 64 כאן בפתח תקווה, גלבן המתוסכל, תראו מה הוא עושה שם, פוגע ללא כדור, ואביחי עדין, החלטה נכונה של אדלר. החלטה נכונה, גלבן מתוסכל, שולח שם את הרגל. תוסיף גם הצגה קטנה של אביחי עדין, שהעצים את הפגיעה הקלה של גלבן, אבל גלבן לא במשחק היום, פגיעה מיותרת, החלטה נכונה של זיו אדלר. 20 דקות בתוך המחצית השנייה, מכבי חיפה מוליכה 2-0, ועכשיו מכבי פתח תקווה בעשרה שחקנים. והכדור אצל עזרא, ראיוס. גם מול הפועל תל אביב, מכבי פתח תקווה נשארה בעשרה שחקנים, כשכבר בתוך המחצית הראשונה זיטו היה זה שהורחק. אז הם הפסידו 3-1. אבל אז המשחק הוכרע אחרי ההרחקה, המשחק הזה נדמה לי הוכרע עוד לפני ההרחקה. נכון, פה הרחקה ב-2-0, שם הייתה הרחקה ב-0-0. ולא רק זה, גם דקה אחרי ההרחקה, גורדן הכבש את הראשון של הפועל תל אביב. עכשיו קטן, משאיר את הכדור הזה לראיוס. אביחי עדין. פסר מגיע לפני עזרא. כדור אצל ידין. ראיוס. משומר, האיש הפנוי בצד ימין. זה יופי, ראיוס שומר על הכדור, מכניס אותו לטורג'מן, אבל הרצג עוצר אותו. כדור לקטה, עובר את הגודה. גידי קניוק. סבא, הבית הכדור לידין. בקריית אליעזר, ניצחון להפועל חיפה 2-1 על בני יהודה. בני יהודה בצרות, הפסד חמישי העונה. ניצחון אחד במחזור הפתיחה על אשדוד, ומאז חמישה הפסדים רצופים לקבוצה של דרור קשטן. כן, והמצב שלהם מחמיר כשאקו שנמצאת מעליהם ניצחה בדרך לניצחון. כן, כן, עוד לא קיבלנו אישור לתוצאה הסופית. 3-1 שם, אבל... אקו, כן, הוליך מול רעננה 3-1. הנה, עכשיו אנחנו מקבלים אישור, תוצאת סיום, ניצחון חוץ לעכו 3-1 על רעננה, רעננה כמו באר שבע, עם הפסד ראשון העונה. סכנין רושמת משחק שישי בלא הפסד, אחרי ניצחון ביתי על אשדוד 2-1, משחק שבו אשדוד הוליכה 1-0, ועכשיו אנחנו עם החילוף הראשון של מכבי חיפה הערב, אייל גולסה. רושי יוצא ושלומי אזולאי רושם הופעת בכורה נעליה. כן, מאיר, מיד עם הרחקה של גלבן פונה בנאדו לאורי אוזן ואומר לו תקרא לשלומי אזולאי חלוץ במקום קשר. בנאדו רוצה להכריע סופית את המשחק הזה. מעבר לכך, סיפור מעניין לגבי אזולאי, הוא ככל הנראה יקבל הרבה יותר דקות לפחות עד חודש ינואר. אנחנו עם כדור הקרן. הדקות שהוא יקבל זה בעקבות הפציעה של אנדלובו. היה משחק אימון עם הנוער שבו אזולאי כבש. אני רוצה להזכיר לכם שאריק בנאדו בעצם ויתר על אזולאי ורק החזיר אותו לסגל אחרי שהוא נתקל במצוקה בקו הקדמי שלו. אז זו ההזדמנות של אזולאי להוכיח את עצמו. האם המשה הבא בתור? בנאדו לא רוצה לשמוע בכלל מהמשה. וכמובן שההכנסה של אזולאי על חשבונו של גולסה, חילוף התקפי בעקבות זה שמכבי פתח תקווה בעשרה שחקנים, זה אפשרות לאזולאי לכבוש, אפשרות לחיפה להגדיל את התוצאה, לקבל קצת יותר ביטחון. מכבי פתח תקווה הרים הידיים. ועוד מעט ויקטור מרי יהיה המחליף השלישי במכבי פתח תקווה.
כדור אצל ראיוס. שיימן מכניס את זה עד הראש של דמרי. העבירה של זיטו על ידין. השלישי של משה סיני, ברי במקומו של אגודה. עזרא וקטן וגם ידין וגם ראיוס שם ליד הכדור הזה. מה הם רוקחים? עזרה עם הביתה. כן. ועזרה שם ליד הכדור. ראיוס מסובב את זה. השריקה נגד פילבסקי באה קצת באיחור, השריקה הזו של אדלר. אב לוזון, בנו של אבי לוזון, עוזרו של משה סיני, אימן את הנוער של מכבי פתח תקווה בעונה שעברה. כדור לקטן מול מלול. עכשיו ראיוס. קטן זוכה בכדור. קטן עם משחק עתיר מוטיבציה היום. תורג'מן לא מגיע לאזולאי. הרחקה של דמר. שמונה דקות כבר מכבי פתח תקווה משחקת כאן בעשרה שחקנים בעקבות ההרחקה של גלוון. וסינה ירח את כל שלושת החילופים שלו. שם קטן כדור אצל שיימן. קטן אביחי ידין. 6,000 צופים הערב כאן במושבה, רובם כמובן אוהדי מכבי חיפה. בדרך לניצחון שני העונה, ניר, אבל קשה לומר שאולי המשחק הזה מבשר על כך שמכבי חיפה באמת עולה על נתיב חדש. תראה, על פי המחצית הראשונה כן, כי זאת הייתה מחצית טובה, דינמית, עם שני שערים ועוד הזדמנויות, הנעת כדור טובה. מחצית שנייה חיפה הפסיקה לשחק, הלכה לאחור, זה מספיק לה כדי לשמור על היתרון הזה. היה חשוב מבחינת בנאדו אחרי שלושה משחקים ללא שער זכות, אחרי הפסד 3-0 למכבי תל אביב, פעמיים 0-0 בליגה וגם בזירה האירופית נקודה משני משחקים, היה חשוב לעצור את זה בניצחון שיגיע כאן וייתן את הביטחון לקבוצה הזאת שנראית יותר טוב
ממה שנראתה בשבועות האחרונים. עבודה יפה של ברדה. מרי ציפה לקבל את השריקה מאדלר אחרי האימות הזה עם פילבסקי, אבל אדלר קרוב מאוד, לא שורק, וזהו עזרה. בורח מזיטו. נעשה בכל אופן. עבירה של זיטו. בואו ונראה מה קרה שם. הנה פילבסקי על מרי. זה התחיל ברחבה, והייתה שם עבירה. יש מקום גם לשריקה, כן. אני לא חושב שיש מקום לשריקה לפנדל, אבל כדור חופשי מחוץ לרחבה בהחלט היה מקום לשרוק. ריוס משאיר את הכדור לידין, מחפש את אזולאי, מצא את הרצג. מה שקורה אחרי הכניסה של אזולאי, הוא נכנס כחלוץ, קטן וריוס מגיעים לאחור לעזור ליד אביחי ידין, אבל אתה רואה שידין מסתדר לבד, מחלץ הרבה כדורים שם. עוד חילוץ, משחק מעולה לאחר ידין. כדור אצל שיימן. בנוי לגמרי שם באגף. כדור לא מגיע לתורג'מן, נעצר אצל פסר. פילבסקי. ועכשיו זהו תורג'מן. אז אולי נעשה להכניס לעזרה. כדור חוזר אליו, היה צריך להוציא את זה לריוס שהיה פנוי לגמרי מחוץ לרחבה. ותראו את המיעוץ הזה של סבא, הוא אפילו לא מקבל את השריקה מאדלר. הנה גם צוצליץ', גם ידין עליו. כדור אצל ידין, איזה חילוץ. עבודת הגנה נקייה, אלגנטית, בחילוץ הכדור הזה. אבל ידין נפגע, נשאר כאן על הדשא. כן, זה הדבר האחרון שבנאדו צריך עכשיו. ידין, אחרי שחזר מפציעה ארוכה, התחיל לשחק, להיכנס לכושר. דווקא עכשיו הוא נכבל. ואתם בבית, מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ערוץ ספורט אחת, לבחור את המצטיין, ואחד הצופים יזכה בנופש כאן בארץ. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים. מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H-Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. עיתון סוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. ידין עדיין מקבל את הטיפול, כרגע 10 מול 10 על הדשא. וידין עוד מעט חוזר. צוצליץ', כדור הזה לעבר משומר. עזרה מול דמרי, תורג'מן שם ואזולאי, אבל דמרי עוצר את עזרה. הייתה עבירה למשומר, שבגינה עכשיו יהיה הכרטיס הצהוב. למלול. אדלר נתן את היתרון, למלול, אדלר נתן את היתרון בצדק. יתרון שלא נוצל. כאן הגלישה של למלול, הגלישה המאוחרת. גלגולים היפים של משומר. בינתיים ידין חזר, ועוד מעט אבו חצרה יהיה המחליף השני אצל הירוקים. שיימן לתורג'מן, קטן, כדור אצל עזרה, עם ההגבעה הזו, והנה השלישי ברשת של מכבי פתח תקווה, שלומי אזולאי, שם את הראש בזמן, הדקה 78, מכבי חיפה 3, מכבי פתח תקווה 0. הבישול של חן עזרא פשוט ללקק את האצבעות. תראה איזה טאץ' בהגבה. קודם כל הוא חופשי לגמרי. האגף פה אולי היה נבדל בקבלת הכדור. בואו תכף נבדוק האם כשהוא קיבל את הכדור היה נבדל. כאן אין נבדל, אבל איזה הגבה נהדרת. הבלמים של פתח תקווה לא במקום. גם מלול מגיע מאוחר לחן עזרא שמגיש לאזולאי את השער. הנה הרמת הראש.
כמה הוא חופשי, לא רק אזולה היה שם, גם תורג'מן הגיע, שני שחקנים של חיפה חופשיים לגמרי. לקחנו בחשבון שהתוצאה תהיה 3-0 ולא 2-1, אז הנה זה מגיע בשלב מאוחר. אפס כאן במושבה למכבי חיפה מול מכבי פתח תקווה, ואנחנו עם החילוף בשורות מכבי חיפה. תורג'מן יוצא, אבו חצרה במקומו. דיאב, מה קורה? כן, יהיה גם חילוף נוסף. ריטאי הדין נפצע במהלך האחרון ולא יכול להמשיך. רן אבו קראת ייכנס במקומו. ולגבי אבו חצרה, כל הספסל של מכבי חיפה תופח לו על השכם ואומר לו, אתה חייב להבקיע בשביל הביטחון. אביחי עדין עם משחק מעולה הערב מפנה את המקום עכשיו לרן אבו קראת, החילוף השלישי שמבצע בן אדם. השירה האדירה ברקע של אוהדי מכבי חיפה, שלא רואה עוד קבוצתה מנצחת מאז מחזור הפתיחה, 3-1 על קריית שמונה זה היה. אולי מכבי חיפה עכשיו בדרך לרביעי, אבל דמרי מקדים את אזולאי. כדור אצל ראיוס. אצל מרי, אין שם נבדל, סבא מקבל את הכדור הזה, תשמע, הקהל הזה אין לו רחמים של חיפה, הוא צועק לאביחי עדין, אביחי בוא לפה. עכשיו אביחי עדין לא עושה את כל הדרך, עושה את כל הדרך, פצוע, עם ברך, מדדה, אבל הוא הולך מסביב, שומע בכל הקהל, הולך להריע להם. והקהל הזה יודע להעריך את המאמצים האדירים שהשקיע השחקן הזה הערב כאן על הדשא במושבה. כדור אצל אבו קראת. עכשיו עזרה. משומר. של קניוק על משומר. חן עזרה. אבו קראת מחזיר את הכדור הזה לעזרה. גם חן עזרה, שאתה יודע, מעמדו במכבי חיפה לא נפגע, אבל בנבחרת בהחלט כן, משחקן מרכב ב... במערך של גוטמן, הוא כבר ירד לספסל, אבל המשחק הזה, משחק טוב שלו, הוא כבש את השער הראשון, הוא בישל בצורה נהדרת את השער השלישי. אבי לוזון יודע שלמאמן שלו, משה סיני, יש הרבה מאוד עבודה. קטן. אבו חצרה, משאיר לאבו קראת, ועכשיו עזרה. מכניס את זה לאבו חצרה! החוץ. שמעת מה אמרו לו לפני שהוא נכנס? ליאב נחמני דיווח לנו, אמרו לו אתה חייב להבקיע. כשאומרים לשחקן אתה חייב להבקיע, זה רק מלחיץ אותו יותר. תשמע, לא אמרו את זה כאן... רק לאבו חצרה, אמרו את זה לכולם, כן. לעזרה, לראיוס, כן. תשחקו עליו, צדרו לו מצבים. כן, אז הנה, אז חן עזרה מפעיל אותו מצוין, כדור עומק טוב, אבל אבו חצרה איבד קצת מהביטחון שלו, הוא מוצא את המסגרת. אבו חצרה עדיין לא הבקיע העונה בליגה, יש לו שני שערים באירופה. אבו חצרה גם מבין שמעמדו כאן נפגע, לא רק שהוא לא פותח בהרכב, אלא גם החילוף ההתקפי הראשון הוא בכלל שלומי אזולאי, ורק אז נכנס אבו חצרה. כל זה קורה כשאנדלובו בכלל פצוע ולא בסגל. עכשיו הכרטיס הצהוב הונף לעברו של זיטו. יש
שלושה מוצבים במכבי פתח תקווה, כמובן אדום אחד לגלוון, שהורחק בדקה ה-64. שיימן מחזיר את הכדור הזה לראיוס, שוב הכדור אצל שיימן, אבו קראט חופשי מסמן, בינתיים הכדור לא מגיע אליו, הכדור אצל צוצליץ', עכשיו הכדור אצל אבו קראט, משום מה עם ההגבה חזק מדי, אבל זה מגיע לשיימן בצד שמאל, כדור לאזולאי, כדור כבר היה בחוץ, יום שלישי, שלקה עם צ'לסי, יום רביעי, צ'סקה מוסקבה מול מנצ'סטר סיטי. כדור אצל עזרא. לא בליגה שלי. הסיני חושב כבר על השבוע הבא, קריית שמונה בחוץ, בלי גלוון. מתחיל לחשוב מי יעשה לי התקפות פה. ואחרי הניצחון של קריית שמונה בבאר שבע הערב. כן, קריית שמונה תגיע בהתלהבות. מכבי פתח תקווה חייבת כמובן להסתכל על הקבוצות שהתמודדו איתה בחלק התחתון של הטבלה. השבוע הבא דקל קינן חוזר מהרחקה, יהיה מעניין לראות האם בנאדו יחזיר אותו להרכב או שימשיך עם צמד הבלמים, פיליאבסקי לצידו של צ'וצליץ. זהו סבא עכשיו עם הכדור, זיטו, ניצן דמרי, מלול, קטן על ברדה, גם ליניב קטן משחק טוב. כן, משחק טוב, הוא מאוד פעיל, עושה הרבה תנועה ללא כדור וגם כמובן עוזר בחלק ההגנתי בצורה טובה מאוד. פחות מארבע דקות לתוספת הזמן כאן, כדור אצל אבו קראט, עזרא חותך לאמצע, מסמן לשיימן, ושוב אבו קראט, כדור של קטן נוחת אצל משומר, כדור של קטן לעבר שיימן מול פסר, אבו קראט, שיימן, עזרא, כדור של אזולאי למשומה, כדור שלו לידיים של אברבנאל. אתם בבית מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק של ערוץ ספורט אחת, לבחור את המצטיין, ואחד הצופים יזכה בנופש כאן בארץ. חדש, סדרת מוצרים איכותיים ללא חומרים משמרים, מעדני הטלה, כל הבשרים שבעולם. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H-Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. עיתון סוף השבוע. לחודש ראשון מתנה, חייגו כוכבית 24-28. משומר שם את הכדור הזה אצל עזרא. עזרא עם מלול. כדור בחוץ. קניוק לא מגיע לקטן, שם משומר, אבו
אבוחצירה מכניס את זה יפה לאזולאי וזה בחוץ. יפה, מסירה מצוינת של אבוחצירה שקו ההגנה מצופף, הצ'יפ הקטן הזה מעל ההגנה כאן אין נבדל, אבל הצ'יפ הזה מגיע טוב לאזולאי שמפספס במילימטר. הסיעוד הזה של מרי מול שיימן. חיפה תנצח כאן, אבל אתה יודע, יכולה הייתה להשיג ניצחון גבוה יותר. שחקנים שרצו לכבוש כדי לקבל את הביטחון, לשפר את המצב רוח שלהם, אז אולי עשה את זה. גם אבוחצירה רצה, טורג'מן שבסופו של דבר אנחנו לא נותנים לו את השער, נכון? זה שער עצמי של מלול. אני לא יודע, אני מכל, אוקיי, מכל הבחינות של ההילוכים החוזרים יכול להיות שזה אפילו הייתה היד של טורג'מן שם לפני הכתף של מלול. אז מכיוון שזה ייגמר 3-0, הנה קיבלת, רובי מסדר לך את ההילוך החוזר. שימו לב ליד השמאלית של טורג'מן. לא, אני חושב שזה שער עצמי של מלול בלי נגיעה שם של טורג'מן בכלל. אוקיי, עוד מעט נשמע את גרסת טורג'מן. בינתיים אנחנו עם הכדור החופשי הזה של מכבי פתח תקווה עד הראש של צוצליץ', ועכשיו זהו קטן. ומה טורג'מן אומר, ליאב? הוא אומר שמה פתאום, זה לא שער עצמי, הכדור שיפשף לי את הראש. אוקיי, אוקיי. ריוס, כדור עכשיו מגיע למשומר, תראו את הכניסה היפה של משומר, תן לאבוחצירה, תן לו! אתם לא צריכים לעבוד בשביל אבוחצירה? משומר חייב לשפר את המסירה האחרונה שלו, נכנס כאן מצויה, תראה את משחק ההגנה של מלול שמאבד אותו פה. פס אחורה באלכסון, יש לך שלוש אופציות שם, במקום זה הוא מקבל את ההחלטה הלא טובה. תשמע, רגע, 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 בוא, רגע, רגע, עוד מעט נחזור לעשרת הדיברות. אנחנו בתוספת זמן של שתי דקות. כתוב שם, מאיר, מחשבה, ריכוז ואיכות בפעולה האחרונה. אצל משומר עכשיו זה לא קרה. פריצה יפה של אבו קרה. מה אתה חושב שבדיוק כאשר הוא עשה את הפריצה, הכדור היה אצלו והוא נזכר? זה היה כתוב על הלוח בחדר ההלבשה. אלבן רואה את עשרת החברים שלו שהוא השאיר לבד במגרש. שיימן עכשיו זה מגיע למשומר, השניות האחרונות כאן במושבה, שלומי אזולאי לריוס. אזולאי אבוחצירה שם בתוך הרחבה רוצה כדור, אולי זה בא מהבוקרת? לא? קטן. עזרה. החכה של דמרי. סיום המשחק כאן במושבה. מכבי חיפה רושמת ניצחון שני העונה 3-0 על מכבי פתח תקווה של משה סינה. ניצחון צודק, משכנע, יכול להיות גבוה יותר. המשחק הזה למעשה הוכרע במחצית הראשונה, 2-0 היה אז, עם יתרון ברור של מכבי חיפה על פני הקבוצה של אבי לוזון. שמה אני צריך להיזהר ולהגיד את זה בכל מקרה. ניגוד אינטרסים. אבוחצירה לא הצליח לכבוש, אבל שלושה שערים הביאו את הניצחון ליאנקה לשחר, שיכול להיות מחוייך לקראת הדרבי. אז מכבי חיפה בעקבות הניצחון הזה מעלה את מיני הנקודות שלה ל-8. מכבי פתח תקווה נשארת על 4 נקודות, אבל עדיין נדמה לי שמכבי חיפה חייבת להוכיח את עצמה מול יריבה הרבה יותר רצינית. בהחלט, היא נתקלה היום ביריבה לא טובה. מכבי פתח תקווה מחצית ראשונה חלשה מאוד, לאחר האדום של גלוון כמובן שהיה לה יתרון ברור, אבל בסך הכל
כמה סימנים מעודדים עבור בנאדו והשחקנים שלו, גם ההתלהבות, הרצון, הנעת הכדור, משחק ההתקפה וגם משחק ההגנה, כשהם הצטרכו לעשות אותו במעט הפעמים, עשו בצורה טובה.